אז הגעתי אתמול לווינה, היה מזג אוויר מטורף, רוחות גשמים, היום יש רוחות אבל נעים ושמש. אני נוסע עכשיו למרכז ברכבת, נראה מה קורה פה, ומחר תראו למה הגעתי לכאן בכלל. איזה רכבת מוזרה יש פה, אם אתם רוצים אתם לא צריכים לשלם. אני שילמתי, לא קיבלתי שום כרטיס, שום ברקוד, לא הבנתי אם שילמתי או לא. ואחר כך שאני ממשיך אני רואה אין שום מקום שבאמת בודק אם שילמת או לא, גם ביציאה. אז אם אתם רוצים פה לבוא לאוסטריה ולנסוע ברכבת חופשי, נראה לי שאתם יכולים. יש פה מישהי שמשתזפת גם. תפסתי פה טרמפ אחרי סיור, נראה לאן הם הולכים. נטו, איזה יופי של מפל מלאכותי. מפל עושה לך מקלחת בדרך. והנה תפסתי שוב את הסיור. אז הגעתי למקום שנקרא בלוודיר פלאס, זה אחד המקומות הכי מתוארים בווינה, וכנראה שגם הכי יפים. למרות שווינה זו עיר מאוד מאוד יפה ואתם תכף תראו, אבל זה באמת אחד המקומות הכי שווה לבקר בהם בווינה. אז אם אתם בווינה באמת ששווה לבקר פה, אל תפספסו. אחלה טיול, אחלה גם מקום לשבת פה, זה גם סוג של פארק כזה, אחלה נוף. בקיצור, אל תפספסו. עכשיו יש פה איזה מוזיאון בפנים, אבל אני לא טיפוס של מוזיאונים. אם אתם כן, תלכו על זה, אם לא, תמשיכו כמוני. הדבר שאני הכי אוהב לעשות בכל מקום שאני מגיע אליו, זה ללכת לשוק המקומי, לשוק אוכל, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. הגענו לשוק. בינתיים כרגיל נקניקים וגבינות בעיקר. It's sweet, so I don't need it. טוב, הבחור פה הכריח אותי לטעום פה איזה משהו. So what is this you say, ginger? Yes. Okay, let's try it. וואו, זה מוזר. קצת מתוק, קצת חריף, מוזר, זה ג'ינג'ר. קלטו איזה בקלאות יש להם פה רק. אמרתי שאני מישראל והכל היה מעולה, לא היו גזענים, לא שום דבר, בירכו אותי והביאו לי סאמפלס. יש פה מלא בסטות של כל הפיצוחים וזה, שאני חולה על זה, אבל זה לא מתאים עכשיו. ככה אני אוהב לראות תפריט, שרואים הכל מול הפרצוף. נכנסתי לאיזה מסעדה פה רגע להתרענן, לנוח רגע, שותה לי סודה. מסתבר שזה מסעדת דגים. לא כזה בא לי, האמת רציתי בשר, לא מצאתי משהו נקי ומתאים, אז נמשיך להסתובב. אולי נאכל בסופר ונמשיך. הצטיידנו בחלבון. זה אחד הטעימים. הנה מרכז העיר, איזה יופי. מקווה שנהנתם כמוני מהיופי של וינה, אבל הגיע הזמן לחזור למלון. אוכלים נקי ורואים ריאל מדריד ונסיים את היום כאן, מחר יהיה המאני טיים. בוקר יום ראשון אני לוקח תמונות עדכון כמו בכל יום ראשון, כדי למדוד את ההתקדמות שלי, לאן אני זז. יש לי עוד חודשיים לתחרות שלי, אז אני חייב לוודא שאני גם יודע להציג את הדברים כמו שצריך, שזה עדיין לא שם, ובגלל זה זה גם אמצעי למדוד התקדמות וגם כדי לתרגל. סעודת בוקר, הכל משימורים. תראו איזה יופי. אחרי שאכלתי, הלכתי לרכבת, עכשיו תראו לאן.
עכשיו אני הולך להראות לכם את אחת הסיבות העיקריות שהגעתי בגללן לווינה, וזה בעצם אחד החדרי כושר הכי טובים באירופה. זה יופי. מה שהולך פה במסדרונות בדרך לשירותים ולתי הלבשה זה פשוט מטורף. יש פה תמונות של רוקי, של ארנולד בעיקר, של כל הסרטים שלו. בקיצור, הבעלים הוא מעריץ חזק של ארנולד, ובאמת שזה מעניין ויפה מאוד לראות את זה. כן, וזו הקומה למטה, גם לא פחות יפה ומקושטת. בקיצור, מקום הזה הוא לא רק חדר כושר, הוא גם סוג של מוזיאון. טוב, סיימתי את האימון לא מחוק, למרות שהתאמנתי איזה שעתיים ומשהו. הזמן פשוט עף, קצת כיף, קצת התקדמות, הרבה זמן, ממש לונה פארק בשביל ילד. וזהו, עכשיו חייב ללכת לאכול ולהזדרז למאני טיים. המאני טיים מגיע בערב. שימו לב מה ראיתי פה בדרך, הכוח פיטנס. עכשיו תגלו למה לא אכלתי אתמול בחוץ. הגעתי לבופה אכול כפי יכולתך, אחד המטורפים, עכשיו תראו. נגלה ראשונה. פה יש קצת קר ועוף. גיוז הצמחונית עבדו עליי. עוד ריפיל קטן. לאכול בבופה כפי יכולתך זה מאוד מאתגר, במיוחד בשבילי, אבל הפעם הצלחתי לעצור את הארוחה ממש בזמן ולא לאכול סתם. וסיימתי את הארוחה בכינוחים, אחר כך עשיתי עוד ריפיל לפירות. חזרתי ברגל למלון, תראו את הדרך שעברתי. עכשיו אני בדרך לאירוע המרכזי, אז הגעתי בשביל לראות תחרות פיתוח גוף של החבר'ה הכי מקצוענים באירופה, זה נקרא אוסטריאן אוק, אליפות אוסטריה, אנשים מכל העולם מגיעים והגיעו, זה הסוף של התחרות, זה השיא של התחרות, זה המקצוענים ביותר, החבר'ה שאולי אפילו למיסטר אולימפיה, שזה התחרות הכי נחשבת בעולם. למה באתי? לא כדי ליהנות, לעשות שיעור הבית, לראות איך הם מציגים את עצמם ולרשום פתקים. אז התחרות התחילה ממיס ביקיני, ואחר כך ממיס פיגר, שזה יותר קרנפיות פשוט.
הנה הגברת שסיימה מקום שני במיס ביקיני, התרגשה קצת. ואחרי שעתיים של תחרויות נשים, הגענו למיין איבנט, שזה התחרויות גברים, וזה הקלאסיק פיזיק, זה הקלאסיק שאני הולך להתחרות בו רק כמובן של טבעיים, אז אני רוצה ללמוד מהם בעיקר איך הם מציגים את עצמם. אני מאוד אהבתי את הפרזנטציה של הבחור הזה, ואחר כך גם היה אפילו נציג ישראלי, קוראים לו שלב לדני, תכף תראו אותו גם. אלה היו הטופ 6, אחר כך תראו שוב בגמר נקרא לזה, בסוף. ועכשיו הגענו לקטגוריה של המפלצות, זה נקרא אופן, זה החבר'ה הכי גדולים, זה התחרות הכי נחשבת בעצם. אלו היו הטופ 4 של האופן. בסוף הבחור עם התחתון האדום שבאמצע ניצח, קוראים לו ריגן. מפתח גוף שהגיע מקנדה, האמת שהקהל ממש שמח לראות אותו, נקרא לזה בלשון המעטה, וכנראה שהוא היה הכי טוב. 43 and 36 swap places, please. Side chance, your choice side. Favorite classic physique pose. From Syria, Michael Daboul. Bulgaria, Zivko Petko. מאוד מעניין, היה הרבה יותר ארוך ממה שציפיתי, אמרו שזה יסתיים ב8, עכשיו 11, הרבה יותר מאוחר ממה שאני מרשה לעצמי בדרך כלל,
בכל מקרה, כן, לקחתי רשמתי לעצמי כמה נקודות. האמת שגם המתחרים שהייתי בטוח שנראו הכי טוב בעיניי לא ניצחו, אבל לא משנה. מה שחשוב פה זה באמת שלקחתי כמה נקודות שאני רוצה להדגיש בפרזנטציה שלי, ואני מבין שיש לי עוד הרבה תרגול לעשות. אז זה היה נחמד, מקווה שגם אתם נהניתם, וזהו להיום, נתראה בוולוג הבא.